בסוף החודש מציינים בעולם את יום השואה הבינלאומי. מירי מסיקה, דוד דהור ואמיר בניון יבצעו על בימת האום בעברית, אנגלית ובערבית שיר לזכר 6 מיליון הנרצחים. הנה קטע ממנו. אני אחרון מכולם, ממעמקים קרתיך אדם, כל עוד בלבב נשמתי קוראת, נותרתי חי גם כש... שלום אמיר בניון. שלום דנה, מה שלומך? בסדר גמור, ברכות, איזה שיר ומעמד מרגש, אבל שמענו לפני זמן קצר שחבר הכנסת עיסאווי פריג' ממרץ פנה לאום וטען שאתה גזען ולכן אסור לאפשר לך לשיר באום. מה יש לך לומר לו, אם בכלל? קודם כל חידש לי. וואי, באמת? עד כדי כך הוא תרח? כן, יש לך משהו לומר לו? האמת שיש מצבים שאני לא מגיע כל כך נמוך, לכן יש אנשים שאני לא רוצה להתייחס אליהם. אוקיי, אז בוא נדבר על השיר, אתה הלחנת אותו. מה המסר שניסית להעביר? טוב, קודם כל השיר הזה נכתב ב-2014. את המילים כתב משה קלוגפט, את הלחן אני הלחנתי. נסענו עם השיר הזה, עם המשלחת שיצאה מהכנסת פה, לאושוויץ. שרתי את זה שם, זה היה מרגש וזה היה מדהים, ומכאן ואילך, לא יודע, עניינים התגלגלו, אני מקצר מאוד. כן. זה נכנס לאיזשהו סרט שאנשים בקוסובו עשו על השואה. אחר כך... קיבלנו הזמנה מהאום, ואז היה לי רעיון שצריך אולי לעשות את השיר הזה בשלוש שפות כדי לדבר לאנשים את הכאב בשפה שלהם. לדעתי זה כן יכול לעשות משהו. כן, ראיתי ככה את הטקסט, מיליוני עיניים בועות בי עכשיו, אני האחרון שנשאר כדי לספר. הטקסט פשוט מצמרר. מצמרר כי הוא אמיתי ומפחיד, כי זה ממש, זהו, זה ממש האחרונים. ועכשיו זה התפקיד שלנו, לקחת את הלפיד הזה ולהעיר אותו בכל הכוח. ואני אחדש לך משהו, לא רק אותו בחור נכבד ניסה להקשות על הנסיעה שלי לאום, אלא גם אנשים הרבה יותר נכבדים, אבל אני אסע לשם, אף על פי שזה לא מקום שאני אוהב, ואני אגיד להם את מה שיש לי להגיד בעברית ובערבית, והשותפים שלי יצטרפו גם באנגלית. מדהים, אז בעצם המסר הוא להילחם בהכחשת השואה? להילחם בהכחשת השואה ולהתחיל לדבר בשפות של מכחישי השואה. כן, בהחלט. איזה יופי, אמיר בניון, פשוט מעמד מרגש, ברכות, בהצלחה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, דנה. תודה רבה.